פחות מיממה מאז הכריז הרמטכ"ל על מינוי הרב אייל קרים לרב הצבאי הראשי, והמחאה במערכת הפוליטית נגד המינוי מתרחבת. דברים מעוררי מחלוקת שכתב לפני כמה שנים באתר כיפה, מהם השתמע לכאורה כי בתנאים מסוימים מותר לחיילים לאנוס גויות בזמן מלחמה ולא לאפשר גיוס נשים, הובילו לקריאות לביטול המינוי. הנה כתבתו של אור ישראלי. לאחר הפרסומים בתקשורת, הרב הצבאי הראשי הנכנס, אייל קרים, זומן היום לשיחת הבהרה אצל ראש אכ"א, הנוגעת להתבטאויות שלו ביחס למושג אשת יפת תואר, הנוגעת לשבועות מלחמה, עמדתו בנוגע לשירת נשים, וכן לגיוס נשים לצבא. בשיחה הבהיר הרב קרים שהדיון היה תיאורטי בלבד, וברור שבימינו אסור לקיים דין זה למעשה. לא רק שהוא לא כתב ולא אמר את הדברים שיוחסו לו, גם לא עלה במחשבה. הרעיון המעוות הזה של לאנוס אישה במלחמה הוא לא רעיון יהודי. אין מצב שרב, גם אם עסק בדיון תיאורטי באונס נשים בעת קרב, הוא מתנגד לשירות או לשירת נשים בצהל, לא, הוא איננו יכול להיות רב צבאי. אבל למרות עברת הרב קרים, היה מי שלא השתכנע. הדיון הסוער סביב הרב הצבאי הראשי נכח גם בדיוני המליאה היום. יש הבדל גדול בין לימוד לפסיקת הלכה לבין לימוד תיאורטי. אני קוראת לך לסדר פעם הראשונה. מדבר ומאפשר או נותן פסק הלכה שמותיר לאנוס נשים בזמן מלחמה, זה לא יכול לשמש בתפקיד הזה. כשיש פרסום שלילי על צה"ל, קם האדון ומדבר על הצבא. אבל בכל מה שקשור, פתאום מטריד אותך הרב הראשי. איפה אלי שמבקשים זכויות לנשים, שיגנו על הנשים הערביות, הפלסטיניות? מותר לאנוס במלחמה? אף דת, אף דת, אף דת. אני לא רוצה לרדת לרמה הזו, מכובדי היושב ראש, אולי שהיא לא תפריע לי. חברת הכנסת ברקו, חברת הכנסת ברקו. במהלך אותו הדיון ביקרו גם את ההחלטה של יושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה שלא לקיים דיון בוועדה הנוגע לנשים בצבא. מה שהיה היום בוועדה לקידום מעמד האישה זו בושה של הוועדה. זה פשוט בושה שחיילות צה"ל לא דנו בעניינם כבר שנה וחצי. עיתויה של המהומה הנוכחית יוצא דווקא כשבכנסת מציינים את יום ההצדעה לנשים בצה"ל. הרב הצבאי לא היה מוכן, לא היה מוכן להיפגש עם מלש"ביות, עם מיועדות לגיוס, בניגוד לבנים. השאלה אם זאת החלטה צבאית או זאת החלטה של הרב צה"ל. אני עובדת רבות עם כבוד הרב אייל קרים, אנחנו מקדמים ביחד מהלכים דרמטיים בתחום שילוב הנשים, שילוב נשים דתיות בצבא, חיילות בכלל. במסגרת היום המיוחד הזה נערך אירוע חגיגי במעמד ראש הממשלה. הלוחמות האלומות שלנו, הרבה מעבר לגבולות ישראל, עושות דברים כל כך חשובים לביטחון שלנו, לקיום שלנו. הגיע הזמן שתהיו שוויוניים לגמרי, לגמרי, בהנהגת זרועות הביטחון שלנו, אחת מכן, הרמטכ"לית של צבא הגנה לישראל בעתיד. חברי הכנסת שמעו גם על הקושי והאפליה שחשות החיילות. הרבה לוחמים אומרים, לוחמות זה סתם, זה בשביל היופי, זה בשביל סדק. אנחנו שווה ערך לכל לוחם ולוחם שיש בצה"ל או במג"ב או במשטרה. בסוגיה הזו של הרב הצבאי צפוי להכריע בקרוב הרמטכ"ל אייזנקוט, שער לרוחות הנושבות בחוץ ולגודל הסערה הציבורית.